אנחנו הולכים לישון איתם, אנחנו קמים איתם בבוקר, וזאת הסיבה שמספרים הם חברים. שאלות. כן. יש לי בכיתה גם תלמידים מתקדמים מאוד, וגם תלמידים שצריכים חיזוק והשלמת פערים. שבילים חדשים יכול לתת מענה לכולם? תרשי לי לחדש לך. כל התכנים בשבילים חדשים נותנים מענה מלא לשונות. גם לתלמידים המתקדמים שמחפשים אתגר, וגם לתלמידים שצריכים יותר חיזוק. זה עובד לפי המודל רצפה נמוכה, תקרה גבוהה. ממש גבוהה. שבילים חדשים. הספרים וסביבות הלמידה האהובות התחדשו בשבילכם. אני יכולה... אופה, זה פחות משהו נפל עליי.